ברשות מורי ורבותיי, אנחנו נמצאים עכשיו לקראת הושענא רבה, וגם למחרתו יהיה שמיני עצרת. עברנו תקופה ארוכה של נון אלף ימים, כמו שכתבו המקובלים ז"ל, אנא השם הושענא. אנא השם הושענא זה כמניין נא, כמניין נון אלף ימים. יש לרמוז שנון אלף הוא הקפיטל בתהילים נון אלף. בקפיטל נון אלף דוד המלך אומר דבר נפלא, לב נשבר ונדכה, אלוהים לא תבזה. כשאדם שובר את הלב שלו, פירוש רוח הטומאה שיש בלב שלו, אז אלוהים לא תבזה. אלוהים זה דין. אנחנו צריכים ישועת הקדוש ברוך הוא, וכדי לקבל ישועת הקדוש ברוך הוא צריך לשבור את הרוח הטמא שיש בנו. איך שיברנו את הרוח הזה שמפריע לאדם להתקשר לקיום המצוות, להתקשר לאמונה, שתהיה אמונתו שלמה? אז חז"ל נתנו לנו עצה. עצה ותיקון. העצה היא נון אלף ימים של עבודת השם. 30 מראש חודש אלול, 30 יום, ו-21 ימים של מיום ראש השנה עד שמיני, עד הושענא רבה. והשמיני עצרת הוא הכ"ב בית. הנה לו פסק פינו מאמונה. בסוד הפסוק ואני תפילה. פירוש, אני, יש האלף ויש הנון, זה נע. לא פסק פינו מלהתחרט על מעשינו. הייתה חרטה. על בקשת הסליחה והמחילה מהקדוש ברוך הוא. לא פסק ליבנו ופינו להתקשר ביחד כדי להמליך את הקדוש ברוך הוא בסליחות, השם הוא אלוקים. לא פסק פינו מלהלל את השם בחג השבועות, ובפרט ביום הכיפורים. קראתי בכל לב, ענני השם חוקיך את צורה. פירוש אלוקים, מתי אנחנו אומרים את הפסוקים האלו שבע פעמים? אחרי שביררנו לעצמנו, לתקן את עצמנו על ידי חרטה ועזיבת החטא. כמו שכותב רבנו יונה גירונדי בשער התשובה, בחרטה, יבין לבבו כי רעבה מר עוזבו את השם. וישיב אל ליבו כי יש עונש ונקם ושילם עלי אב. שנאמר לי נקם ושילם. והתחרט על מעשיו הרעים ויאמר בליבו, איך לא היה פחד אלוהים לנגד עיניי. מפלש הנאתו, הנאת רגע אחד. ואיך החלפתי עולם חולף בעולם עומד לעד לעולם. זה דברי החסיד רבנו יונה גירוני. ולפעמים רבנו יונה כותב שצריך להתחיל מעזיבת החטא לפני החרטה לאדם המתייצב על דרך לא טוב תמיד ואוהב הרע בכל עת, כל רצונו דבוק ברע, שנפש הבהמית שלו קשורה אל התאוות. ביום הכיפורים שיברנו את כל הרוח הטומאה הזה שחופף עלינו, שנמצא בקרבנו, וגירשנו אותו ברוך השם, עד שהתחלנו לעשות סוכה, וכמו שכותב הרמ"א עליו השלום, שמיד אחרי יום הכיפורים יעשה מצווה אחת, המצווה הזאת היא עשיית הסוכה, כדי לקשר את התאוות
התיאוריה, את המדרש, את כל מה שעשינו, לקשר אותו למעשה. כי גדול תלמוד שמביא למעשה. כל יום הכיפורים, כל ראש השנה, ימי הדין והרחמים, כל הסליחות, 30 יום, כולם הם בגדר המדרש. אבל לפעמים המדרש הוא לא העיקר. העיקר הוא לעקור את המעשה, לקחת את המעשה, לעוקרו מהגשמיות, ולהעלותו למעלה עד החוכמה. וזה באמת הסוד של יוד כ. היוד זה החוכמה, והה זה הבינה, פירוש הבניין, שצריך לבנות את החוכמה. על ידי מה בונים את החוכמה? על ידי המעשה. ולכן רבי עקיבא סובר, בסוכות הושבתי את בני ישראל, והוציאו אותם מארץ מצרים, סוכות ממש, לא כדעתו של רבנו אליעזר הגדול, רבו של רבי עקיבא, שהוא סובר ענני כבוד. הוא באמת כותב הארי הקדוש, שכל התנאים לא פליגי. זה אמר חדה, זה אמר חדה ולא פליגי. פירוש, מבחינת מה פליגי? הנה אנחנו יודעים שהגויים, יש כמה אומות בעולם שמתקשרים אל הגשמיות, אל התאוות, ונפשם חפצה רק ליהנות מהעולם הזה. אוכל, שותה, מזדווג, ולפעמים כפרי אדם מזדווג, והוא מתנתק לגמרי משורש הרוחניות, בגדר השמיים, שמיים לשם. והארץ נדע לבני אדם. אם נפל לבני אדם את הארץ, אז נעשה ארצי, נעשה גשמי. והוא ממש בורר לו כל מיני סוגי תאוות, עד אין תכלית. ויש מהם, כמו למשל, זה ההוד, כמו ההוד, ההודים, שהם מתנתקים לגמרי מהגשמיות, ובוחרים להם להתנזר ולהתעלות במעלות שלהם, אבל עדיין הם לא מבינים מה זה ייחוד השם בכלל. אצלנו לא זה הדרך ולא זה הדרך. הדרך הוא השמיים שמיים להשם, והארץ נתנה לבני אדם. באמת, רבי עקיבא גם סובר שיש ענני כבוד. ענני כבוד זה בחינת מן. ענני כבוד זה בחינת מים של באר מרים. ענני כבוד זה גם הסוכה, אבל בסוכה לא די היוד, שהם העשרה תפחים, שיש במידת הסוכה, שהיא באמת בחינת העולם הבא, מתנזר מכל הגשמיות, כמו שאמרו חז"ל, צא לך מדירת קבע, ו... עשה לך דירת ערי. ערי זה הסוכה. בסוכה אתה מתנזר מכל הגשמיות של דירת קבע. ואתה עושה את הערי קבוע, פירוש, בגע לגולגולת. הכוונה יעקב אבינו. על ידי שאתה לוקח את היוד של יעקב, ואתה שם אותו בעקב, אז עושה לך סוכה. אני מסביר את עצמי. הנה כתיב אצל יעקב אבינו, ויבן לו בית ויעס, ולמקנהו עשה סוכות. זה ויבנה לו בית, זה עניין רוחני. ולמקנהו עשה סוכות, זה עניין גשמי. פירוש, אותיות של יעקב דה חוכמה. זה חוכמה. זה ההישגים הרוחניים שכל אדם צריך להשתוקק עליהם. כמו שהיה אומר דוד עליו השלום, נחשפה וגם קלת נפשי לחצרות בית השם. להתקשר בחצרות בית השם. כמו שכותב הרמח"ל בספרו הבהיר, מסילת ישרים, כי דוד המלך אמר, ואני קרבת אלוהים לי טוב. כי רק זהו הטוב. כותב הרמח"ל על הפסוק הזה, ואני קרבת אלוהים לי טוב. אני פירוש זה השכינה. אני זה הפנימיות של האדם. זה הרוחניות שיש באדם, בתוך האדם. זה האני שלו. לא בשר וגידים תשוחחני, כמו שכתוב באיוב. כותב עליו מרן רבי חיים ויטל בשער הקדושה, שהאני זה הפנימיות של האדם.
הגוף והגידים והעור והעצמות, זה רק הלבוש של הפנימיות של האדם. כשדוד אומר, אני קרבת אלוקים ליטור, פירוש, לא הגוף, אני זה הפנימיות של האדם. כל עצם תשוקתה הוא להתקרב אל האלוקים. זה רק, אומר הרמח"ל, כי רק זהו הטוב. וכל זולת זה שיחשבו בני האדם לטוב, אינו אלא הבל ושב נטעה. אחד מיני אלף לא ימצא שירבו אלו העולם הנאה ושלווה אמיתית. ואפילו אם יגיע, כבר עבר, כשיגיע למאה שנה, כבר עבר ובטל מן העולם. הנה רמח"ל מסמל לנו מהי תשוקת האני שבאדם, הדוחף אותו, המושך אותו אל האלוקים, אל הרוחניות. וזה בעצם מדרגת משה רבנו עליו השלום. כמו שכתוב בפרשה שאנחנו נקרא, בהדרת השם, בשמיני עצרת, בשמחת תורה, וזאת הברכה שברך משה, איש האלוהים, את בני ישראל לפני מותו. אומרים חז"ל על איש האלוקים, מחצי ולמטה איש, ומחצי ולמעלה מלאך. איך אדם יכול לחיות כמו איש, כמו מלאך? מחצי ולמטה איש, אבל מחצי ולמעלה מלאך. כלומר, צריכים את שני הדברים. צריכים להיות מלאך, אבל אי אפשר לחיות כמו מלאך בעולם הזה. צריך להיות גם כמו איש. להזדווג, יש מצוות בתורה של פריה ורבייה, לאכול כמו איש. אבל כשמתעלה האיש שלו, פירוש, כשעל ידי המלאך שבו, על ידי המלאך שנקרא חשמל, כמו שכותב רש"י בחזקאל, בנבואתו של חזקאל, כעין החשמל, כותב רש"י, חשמל זה מלאך, פירוש. על ידי האני שלו, על ידי ואני תפילה, שהתקשר משה רבנו בתפילה, אמונתך בפי, שהאמונה היא בפי של האדם, והתקשר לקדוש ברוך הוא על ידי לימוד התורה, אז נעשה מלאך. אומנם, הוא לא שכח את הגוף שלו. לקח את הגוף שלו, התקשר אליו והעלה גם את האיש. ולכן בתחילה איש ואחר כך איש האלוקים. אני רוצה לעמוד עכשיו על הפרשה הזאת שהיא האחרונה שבפרשיות, שאנחנו לא קוראים אותה בשבת. כשלפעמים שמיני עצרת חל בשבת, אנחנו קוראים אותה שבת, אבל אנחנו קוראים אותה ודאי בחול. לעומת כל הפרשיות שהן כמניין גן, כותב מרן החידה, שהן כמניין גן, פירוש שהתורה מביאה את האדם לגן עדן. על ידי גן פרשיות. גן נעול אחותי כלה. גן נעול מעיין חתום. גן נעול אחותי כלה. כלה היא התורה. זה גן שהוא נעול. אבל על ידי אחותי, שהיא החוכמה, אומר לה חוכמה אחותי את. אז על ידי היוד, האדם יכול להעלות את כל הגן למעלה למעלה, ולפתוח את כל הצינורות של האורות שיש בתוכו. אבל צריך אות וו כדי לחבר את היוד עם ה. יוד כ זה חוכמה בינה, אבל צריך הוו כדי לקשר ביניהם. דוגמה לזה, בית המקדש. בית המקדש הוא מקום שבחר בו הקדוש ברוך הוא, שנקרא הר. בפיו של אברהם אבינו, איש החסד, איש האמונה, על ידי אברהם אבינו זכינו ליום קדוש ונורא, כמו שכותב במדרש, שהוא הושענא רבה. משה רבנו גם כן למד מזה, למד מאברהם. כתוב שמה שברגע במדרש שמה, בפסיקתא גם כן כתוב זה. כשנמרוד רצה להפיל את אברהם בכבשן האש,
אמר לו גבריאל להקדוש ברוך הוא, אני ארד ואצנן את הכבשן הזה, את האש הלוהטת הזה שעומדת לשרוף את אברהם אבינו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני יחיד בעולמי ואברהם הוא יחיד בעולמו. לאברהם העברי שכולם מעבר אחד אומרים חז"ל, והוא מעבר אחר. אברהם אבינו הוא שהבין והכיר את בוראו, שהוא בעל הבירה בעל העולם הזה. בעל העולם הזה פירושו של דבר להכניס את האור בעולם הזה. אור דלוק זה היוד, והה זה הבניין של העולם הזה. ואברהם אבינו היה הוו שקישר בין היוד, שהוא החוכמה, שהוא הקדוש ברוך הוא, לה הבינה, שהוא העולם הזה, שהוא עולם הבניין. ולכן אמר לו הקדוש ברוך הוא לגבריאל, אני לא מקפח שכר כל בריאה, אתה תקבל שכר על זה שתדליק, שתצנן את הכבשן איפה שנבוכדנצר יזרוק את חנניה, מישאל ועזריה. אתה תצנן אותו. כי הם לא יחידים, הם שלושה. אבל יחיד זה אברהם. אחד היה אברהם מבני דורו. אברהם אבינו, הוא הכיר את הקדוש ברוך הוא בן שלוש שנים. הכיר הקדוש ברוך הוא, שהיה מברך. אומרים חז"ל, כל דבר ששמו בפיו, היה מברך להקדוש ברוך הוא. החזינן, שעל ידי הברכה, שהיא אות וו, המקשרת בין השמיים, שמיים להשם, והארץ נתן בני אדם. אני מבאר בזה דברי הגמרא בברכות, בקצת מברכים. כתוב שמה לוי רמה, קראי. לוי מקשה קושיה בשני פסוקים. פסוק ראשון אומר, לשם הארץ ומלואה. לשם הארץ ומלואה. הארץ היא שייכת לקדוש ברוך הוא, בעל הבית על כל מה שיש בעולם. אסור לגעת מה שיש בעולם בלי רשות. זה של הקדוש ברוך הוא. מי שגוזל את הקדוש ברוך הוא, גוזל את כנסת ישראל, גוזל עם ישראל, גוזל הקדוש ברוך הוא בעצמו. ופסוק אחר אומר, לשם הארץ ומלואה, השמיים שמיים לשם, והארץ נתנה לבני אדם. השמיים שמיים לשם, והארץ נתנה לבני אדם. אם כן, תרתי דסתרי, מתרץ לוי, כאן קודם ברכה, כאן לאחר ברכה, פירוש. לשם הארץ ומלואה, כל מה שיש בעולם, פירות, כל מה שאנחנו אוכלים, זה שייך לשם. זה קודם ברכה. קודם שתעשי, תגיד את הברכה, שתקנו לנו רבותינו. אבל הארץ נתן לבני אדם, זה אחרי שאתה מברך. פירוש, על ידי הברכה, שהיא אות וו המקשרת בין השמיים שמיים להשם והארץ נתן לבני אדם. ולכן מדוקדק היטב והארץ נתן לבני אדם. אות וו. הוו היא וו החיבור. ועכשיו אפשר להגיד בתרי אנפי. וו, אפשר לכתוב אותו. וו וו פירוש, זה שני ווים שהם דומים זה לזה. פירוש. העולם הבא והעולם הזה זה אותו דבר. איך בונים את העולם הבא על ידי העולם הזה? מה שאתה כאן, תהיה שם. מה שיש לי, זה מה שאני. כמו שכותב רב נחמן מברסלב, שהיום ההילולה שלו, איפה שנמצא השכל, שם נמצא האדם. פירוש, הקשר שיש לאדם בין הגשמיות והרוחניות, איך הוא מקשר אותם, איך הוא מחבר אותם. וכשמחבר אותם, זה לא תרתי דסתרי. החיבור עושה שהם דומים, פירוש, על ידי הרוחניות אפשר להעלות את הגשמיות, וזה בחינת עם ישראל. ולכן בית המקדש קוראים לו צוואר. הצוואר, הצווארי בנימין. צוואר, למה? כי הצוואר הוא המאגד בין הראש, ששם נמצא המוח, שם שורה השכינה, זה בחינת בית המקדש, קודש קודשים, זה המוח, והגוף זה הארץ, זה הגשמיות. אבל הצוואר הוא המחבר ביניהם. ולכן אפשר להמתיק אומרם ז"ל,
ושבור עול הגלות מהגויים מעט צווארנו. מה פשט צווארנו? הפירוש הוא כך. הגויים יש שני בחינות. יש בחינה של אדום ועמלק. כי עמלק זה נינו של עשיו. איש שדה, פירוש, אוהב לאכול, אוהב לצוד, אוהב דברים מתוקים של העולם הזה. כל נפשו נדבקת בגאווה בכל החפצים של העולם הזה. זה איש שדה. כתוב שמה באונקלוס, נחש ירחן. כותב השלה הקדוש, נחש ירחן היה בירך שלו צורת נחש. למה? כי הנחש, והנחש היה ערום מכל חיית השדה. פירוש, העורמה של עשה זה העצה של הנחש. כי כולם מתים בעת, כולם מתים מהעציו של נחש, מהעצות שהנחש הביא לעולם. ולכן עשה היה איש שדה. פירוש שייך הרבה לעשיו. ולכן הוא עשה כתובת קעקע בירך שלו. זה נחש. לכן אוהבים כל התאוות של העולם הזה. גם כן ראינו שגלות יוון גם כן רצה לקעקע בני ישראל. הם חתמו על קרן הצבי. אין לי חלק בתורת אלוהי ישראל. פירוש, הארץ נתנה לבני אדם. השמיים שמיים לשם, אבל הארץ נתנה לבני אדם, זה שני דברים. אין קשר ביניהם. ושאין כן יש כמה אומות, לאומים, שהם ממש מתנזרים מהעולם הזה. מכל התאוות, כמו בהודו למשל. מתרחקים מהעולם הזה. לגמרי. והם משתייכים אל חלקים רוחניים, אבל אינם קשורים עם הקדוש ברוך הוא, בכלל. חושבים שהם מקושרים עם הקדוש ברוך הוא. אפילו שהרמב״ם כותב שאריסטוט הגיע נקודה תחת הנבואה, הפירושו של דבר. אבל אריסטוט זה דבר אחר. כותב הנכד של הראש, כותב בספרו, שכשאלכסון מוקדון נכנס לירושלים, שמע בערב שלו זה היה אריסטוט. אריסטו הלך ומצא, חקר איפה כל הגנזיו של שלמה המלך, ומצא את הספרים שכתב שלמה המלך, וגנב את כל החוכמות ממנו. ולכן הגיע למדרגות גבוהות, כי השתייך לתורה. כל העצות, איפה שעלה, כמו הסולם עלה בהן, זה מכוח התורת הקדושה של שלמה המלך עליו השלום. זה כתב אחר כך בסוף חייו, שכל מה שתראו שאני עמדתי והדבר נתברר לאמת, זה לא ממני, זה משלמה המלך. וכל דבר שאני עמדתי ונהפך לשקר, שלא נתקיים, זה ממנו. דהיינו, הוא הודה על האמת, עשה תשובה, ובסוף. אז אם כן, יש כאלו שמתנזרים מן העולם. עם ישראל זה לא זה. עם ישראל זה הוו, וו המחברת, וו החיבור, ווי העמודים. ולכן בספר תורה, חוץ מכמה פרטים, כמה פרשיות, מתחיל הכל באות וו. כי עם ישראל מקשרים האזינו השמיים ואדברה, ותשמע הארץ אמרפי. האזינו השמיים, השנים הם רחוקים. ואדבר. אבל על ידי הוו הוא מדבר כל בחינת הדיבור והרוח מקשר בין העליון ותשמע הארץ עם רפי. גם הוו מקושר, כי הוו הוא חיבור. כי השמיים והארץ כתרי רעין דלמד פרשה. כמו חוכמה ובינה, זה שני חוכמות שאינם, זה שני אהובות, שני תאומות שאינם נחלקות. אין הפסק ביניהם. ואז זה הייחוד, לייחד קודשה ברכוש חינתה.
ולכן, משה רבנו עליו השלום, בפרשת וזאת הברכה, כותב, וזאת הברכה אשר ברך משה את בני ישראל. רצוני לעמוד בקושיית רבנו חיים בן עטר באור החיים הקדוש. אות וו למה? למה הקדוש ברוך הוא, משה רבנו הוסיף אות וו וזאת הברכה? זאת הברכה, אבל למה? מה הטעם דקדק באות וו? כי זה קשור עם מה שכתוב למעלה. בשעה השאלה שנית, הוא אומר, למה צריך להזכיר שם המתברך והמברך? ועוד למה לפני מותו? מה הקשר בין זה? אז הוא מתארץ סירוס כזה. ואני אגיד בעזרת השם, תראו שאני עומד לבאר, כדי לקשר אותו עם חג הסוכות ושמיני העצרת. הוא מתארץ ככה, הוו בא להטעים, כוונה עמוקה של משה רבנו. שהרי בהתחלה, בפרשת ניצבים וגם בפרשת וילך, הוכיח את בני ישראל. הוכיח את בני ישראל שבגללם הוא לא נכנס לארץ הקדושה. שהיא עין בבת עינו של הקדוש ברוך הוא. הוא לא יראה את בית המקדש. בעבור גם בהתענף השם בגללכם לאמור. הקדוש ברוך הוא כעס על משה. בגללם שביקשו את המים, אמרו לדבר והוא היכה. אז בגללם. אז יחשוב כל אדם שהיה במשה תינה בליבו שלא לברך את עם ישראל. ובפרש כשזה בפני מותו, שעומד ללכת ובכלל, הוא יפרח מהעולם הזה. אז הוא חשב, אולי אני לא אברך אותם. משה רבנו אומר, וזאת הברכה. אני מביא לכם זאת הברכה, ואל תחשוב שאני לא מקשר אותה עם מה שהיה למעלה. פירוש, שבגללכם התענף השם בי שלא ניכנס לארץ, שאתם חושבים שהיה נקמה בי, שלא די שלא ינקום מכם, אלא שאני אוהב אתכם. כי לפעמים לא יתבצר מלב האדם, אף על פי שמוחל למי שצער אותו, או הקנית אותו, או עשה לו רעה, אבל קשה לאהוב, קושקה לברך. וזה כתב רמח"ל במסילת ישרים, בשער הנקיות. אך הנקימה והנטירה קשה מאוד לשימלף ממנה לב וטל אשר לבני האדם. כי האדם מרגיש מאוד בעלבונותיו ומסתעי סער גדול. והנקמה לו מתוקה מדבש. על כן, כשיהיה בכוחו לעזו מה שטיבו מכריח אותו, ולא לסנוא מי שיעירו השנאה, חזק ואמיצו. והוא קל רק למלאכי השרת, אשר אין ביניהם המידות הללו, לא אשוך לבתי עפר אשר בעפר יסודם. אמנם, המקראים, מקראות גלויים בער היטב, לא תיקוב ולא תיתור את בני עמך. פירוש. קשה. כי היצר הרע אומר לך אפילו שאתה לא תעזור לו, אבל לא תעזור לו קצת, אבל לא הרבה, לא תחזור כמקודם. ככה כדרך הטבע של בני אדם מתרחקים זה מזה, אפילו שלא שונאים זה מזה. אבל אפשר להגיע לאותו מצב של קירובים פורסים כנפיים למעלה, שוחחים בכנפיהם אחד לשני. זה קשה. אבל בזכות התורה, התורה נמצאת תחת הקירובים. היא הבסיס של הקירובים. פירוש, זה משה רבנו. ולכן כתב וו, אפי שהיה לי ליבה עליהם, תינה עליהם, מכל מקום אני לא נוקם מהם. אני לא רק שלא נוקם, לא רק שאני אוהב אותם, אלא גם אני מברך אותם. זה תירוצו של רבי חמד עטה. אמנם סיעתא דשמיא יש לי להבהיר. אחרי כי נהר דעה, יש להגיד כך. ידוע ומפורסם שעוד וו, כמו שהסברתי, זה הקשר. הקשר שיש בין השמיים והארץ. מי מקשר אותם? אנחנו, עם ישראל, מקשרים את הגשמי ומעלים אותו לרוחני. זה בחינת הסוכה. הסוכה זה אותיות, זה החוכמה. זה מה שיש בסוכה, יש עשרה טפחים גובה.
אבל היא עשויה כמין דלת, כי קשרה בשני דפנות, ואפילו דופן אחד שיש בו טפח, גם זה מועיל, זה אות ה. הדופן שיש בו טפח זה קטן, זה אות ה. הנה עכשיו אות י' נכנסה בדלת ועושה את ה. דלת, דלת זה המעשים, דלת זה העולם הזה. העולם הזה הוא דלות, כולו דל. דלות יבילי יושיע. מי מקביע את הדלת? זה היוד. המקביעי לראות בשמיים ובארץ, פירוש. על ידי אות יוד שהיא החוכמה, כי גדולה החוכמה שמביאה לידי מעשה. למה? כי על ידי שהאדם לומד, הוא מאיר את עצמו בתורה. כמו שכתוב בכתובות קופי יהודה א', שרבי יוחנן אמר, האור שבא, כתל אורות עליך ואורות, כתל אורות עליך וארץ רפאים תפיל. מי שיש בו אור תורה, מי שמשתמש באור תורה, בדיוק, כך כתוב, מי שמשתמש באור תורה, אור תורה מחייו. פירושו של דבר, שהאדם הוא גשמי, אוהב את הגשמיות, יש לו היצר הרע, יש לו הלב של הגשמיות, יש לו לב כסיל לשמאלו, ויש לב חכם לימינו, לב חכם לימינו, ימין זה יוד, זה החוכמה, אבל סמול זה שין, זה היצר הרע, כשין גמטריה 300, כמניין יצר, וזה היצר המייצר ומצייר בשכלו כל מיני תאוות. ועל ידי התורה שהימין היא מן השם עושה חיל, על ידי זה הוא מעלה את הקשמיות, את הדלות של האדם. כי כשאדם עובר עבירה, הוא נעשה דל, כמו שכותב הרבינו יונה גירונדי, שמן הטובות אשר הטיב השם יתברך עם רואה, כי הכיל להם הדרך לעלות מפח מעשיהם, פח מעשיהם, מפח פשעיהם. וגם כן שמה כתוב לעלות מהמעשים שהם שפלים מאוד, לחסוך נפשם מנשחת ולהשיב מעליהם אפו. פירוש, האדם הוא גשמי, עושה מעשים קטנים, מעשים שפלים, שאין בהם אור. ולכן על ידי היוד, שהיא החוכמה, כי גדול תלמוד שהוא היוד שמביא לידי מעשה. זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא. וזאת התורה אשר ברך משה את בני ישראל. התורה זה טוב, העולם הזה גם זה טוב, צריך לקשר ביניהם. איך מקשרים ביניהם? מה זה הוו הזה? הוו, אפשר לכתוב אותו במילוי אלפין, במילוי יודין. וו, במילוי אלפין, זה 13. וו, א', וו, זה כמניין, אחד כמניין אהבה, פירוש. אדם, אדם מתאגד לתורה, מתאחד לתורה, סימן שהוא אוהב אותה. נפש העמל עמלה לו, שהוא עמל עליה, עמל בה, יום ולילה. אכן הוא אוהב אותה. ויש בחינת איך אפשר לאהוב אותה, על ידי שהוא מדבר דברי תורה. על ידי שהוא מוציא את חמש מוצאות הפה, מוציא בפיו תפילה, אמונה, לימוד התורה, הם חב בית אותיות. איך מקבלים חב בית אותיות על ידי הוו? אם אנחנו ממלאים ביוד, פירוש וו, יוד, וו. זה נקרא וו, במינוי יודין. וו זה שש, וו זה שש, 12, ויוד כף בית, עם כף בית אותיות תורתך, אפשר להגיע לאהבת השם. ולכן אפשר להגיד ולהמתיק מה שכתוב שם בתהילים, במדרש, שיש מחלוקת בין אבינו הקדוש ועוד תנא, כמה אשרי יש בתהילים. אשרי האיש, אשרי זה ממדרך. כמה פעמים כתבת אשרי? בתהילים, רבנו הקדוש עובר חב בית פעמים. מה פירוש? אז חב בית פעמים פירוש זה הוו, זה האהבה. על ידי שמתקשר אל האהבה בזכות האותיות, זה החיבור שהאדם יכול להתקשר. וזה פשוט אשרי אדם בוטח בך. אשרי אדם שהוא בוטח בך, בך פירוש כבית.
כבית אותיות יכול אדם להתקשר אל הקדוש ברוך הוא ולהיכנס תחת צלע למהמנותה שהיא עסוק. ולכן, בלילה של הושענא רבה, אנחנו צריכים להתייחד כל הלילה על ידי הדיבור. זה פירוש ראשון. פירוש שני, אפשר להמתיק בעזרת השם על השאלה שכולם שאלו. וילך משה. וילך משה וידבר את הכל בני ישראל. שאלה נשאלת, איפה הלך משה? וילך משה, איפה הלך משה? יש כמה פירושים. תרגום יונתן בן עוזיאל כותב. וילך משה לבית אולפנה להוכיח אותה. משה רבנו עליו השלום. הלך לבית המדרש להוכיח את עם ישראל לפני מותו. איזה כוח זה. כוח נפלא. מה הפירוש? אפשר לדרוש זה על פי מאמר המזל בגמרא. רבן יוחנן מזכאי חנה. נכנסו תלמידיו לבקר. כתוב שם, אמרו לו תלמידיו, קודם כל, כשיוון שראה אותם התחיל לבכות. רק ראה אותם, ראה רבן יוחנן תלמידיו התחיל לבכות. אמרו לו תלמידיו מפני מה אתה בוכה? אתה שפטיש החזק, עמוד הימיני, נר העולם. יש לו כל השלושה מידות שעליהם עומד העולם. כך כותב המאשה שמה, העולם עומד על שלושה דברים, על התורה, על העבודה ועל הנביאים. זה הנר העולם, זה התורה. פטיש החזק זה העבודה. ועמוד הימיני זה החסד. ימיני זה החסד, זה כאן, זה החסד. מידת החסד של אברהם אבינו. למה אתה בוכה? אז הוא אמר להם, אם מוליכים אותי לבשר ודם, שהיום קם ומחר בקבר, ואם יאסרני איסור עולם, ולא עוד, אלא שאני יכול לשחד אותו. עכשיו שמוליכים אותי לקדוש ברוך הוא, על אחת כמה וכמה, ואיני יודע באיזה דרך מוליכים אותי. יש שני דרכים, גן עדן גיהנם, והוא לא יודע באיזה דרך מוליכים אותי. הוא לא יודע. רבן יוחנן מזכה לא יודע. איך זה? הרי רבן יוחנן מזכה, הם תלמידיו שלי, אלא זקן. לא הניח לו גמרא, ולא משנה, ולא מקרא, ולא מעשי מרכבה, ולא שיחת שדים, ולא שיחת דקלים. היה יודע כל התורה כולה. אם יהיו כל הימים דיוק, וכל השמיים יהיו ניירות, וכל העצים יהיו קולמוסים, לא היו כותבים אחד מ-60 מהחוכמה שלו. הוא פוחד איזה דרך מוליכים אותו. וזה כמה שאלות שיש על זה. אז ראינו בלב אליהו, אליהו לפיאן, עליו השלום, שהביא בשם רבי שמחה זיסל. רבי שמחה זיסל שואל שאלה יפה, בדקדוק מה שחזל אמרו כיוון שראה אותם, התחיל לבכות. ואם לא היה רואה אותם, לא היה מבוכה, הבן יוחנן לא היה עושה חשבון הנפש? ודאי שהיה עושה חשבון הנפש. כי מה זה כיוון שראה אותם? אז זה אומר, וגם כן מה שכתוב, ואיני יודע באיזה דרך מוליכים אותי, מי מוליכים אותי? מסביר בשמחה זיסל התלמידים. כיוון שראה אותם התחיל לבכות. למה? כי לפעמים לא עושים כבוד, די צורך לכל תלמיד ותלמיד. כך כותב שם. אפשר להמתיק מה שכתב בסוד מאמרם זל בפרקי אבות. חמישה תלמידים היו לו לרבן יוחנן המזכה. וכל אחד יש לו מעלה. והוא היה מונה שבחם. זה בורסין. זה אפשר. על ידי שרבן יוחנן המזכה היה מונה שבחם. והיה אומר לכל אחד מה שאין בחברו. אפשר. שיתעצב לב אדם, לב תלמיד. מה, יש לו מידה זו, מעלה זו ואין לו זאת? זה כמה שראה אותם. רבן יוחנן המזכה ידע שכל תלמיד שלו זה היה מעלה גדולה. זה היה אדם גדול בתורה, גדול בחסידות, גדול בית השמיים. אבל במה שהיה מונה שבחן, אפשר לתת פרט לזה, מה שאין לזה, זה אפשר לנגוע בכבוד חברו, קושקן הביא זוהר בכבוד תלמידך. תלמידך, יהיה כבוד תלמידך חביב עליך כשלך. כמו שאתה אמרו עליך,
שאתה יודע מה עשי מקווה שחסידים, אז יש להיזהר. אפילו שלא הייתה מעולם כוונתו של רבן יוחנן בזכאי לנגוע בכבוד חברו, לבזות אותו חס ושלום, אבל כל כך היה ירא שמיים. כל כך לפני מותו התעלה מדרגות גדולים עד שבא חזקי הנביא. ללוות אותו. זה משמע שהיה אדם גדול מאוד. אולי בזכות זה שעשה תיקון הנפש, כי צריך תמיד לעשות חשבון הנפש על המעשים שלו, אפילו שהם טובים. כי לפעמים המצווה חושב שהאדם מצווה שלמה. והרמח"ל כותב במסילת ישרים, שהזהירות היא לבדוק ולפשפש ולמשמש גם במידות הטובות, במעשים שאתה חושב שהם טובים. אולי באמת הם רעים לגמרי. אולי עשית את זה בשביל כבוד. אולי עשית את זה כדי להתמתק, כדי להתקנטר, כדי עין שמה בשער הנקיות ברמח"ל. לכן, זה אפשר להגיד ברבן יוחנן מזכאי. אצל משה רבנו, עלה והוכיחה, לא די שמפחד מהם, לא די שהוא לפעמים נקע בהם, נגע בכבודם. הלך וילך משה לבית אולפנה, פירוש, אלפך בינה, אלפך חוכמה, שהוא עומד ב-120 שנה שלו, לא נס לחו ולא חהת עינו, ובכל זאת הוא מוכיח אותם. שלא כמו רבן יוחנן מזכאי שהיה בוכה, אולי יעציר, אולי צער, אולי. כאן, אצל משה רבנו רעיה מהמנה, הלך והוכיח אותם. כך אפשר להסביר מה שכותב ירסם בן עוזיר, שהיה גם כן חברו של רבן יוחנן מזכאי. בתלמידיו של זה פירוש אחד. הרמב"ן כותב שהלך לכל שבט ושבט לנחם אותם. לא לא להוכיח, לנחם אותם. למה? כי עד עכשיו היה מגן להם. כל פעם שחטאו, סרחו, הוא התפלל לשם, התבטל לפני השם בעבורם, לכבודם. ועכשיו שילך לעולמו, אין מי שיגן עליהם, אין מי שיציל אותם, אין מי שיתפלל עליהם, אין מי שיבטל את הגזרות. הרי הצדיק, השם גוזר והצדיק מבטל, זה משה רבנו עליו השלום, שביטל חטאו של עגל שהיה חטא שחרף השם. בכל זאת משה רבנו בא לנחם אותם, אל תעצבו, אל תצטערו. למה? כי יש יהושע. יהושע זה כמו משה רבנו. כאילו אני חי בקרבכם, כך כותב הרמב"ן. מביא פירוש אחר, בשם הגמרא, הגמרא אומרת שבעצם בילך משה פירוש שנסתתמו מעייני החוכמה ממנו. כך כתוב בגמרא. אמר רבי ינאי מלמד, גמרא סוטה י"ג, מלמד שנסתתמו מעייני החוכמה ממנו. ומסביר הרמב"ן איך נסתתמו מעייני החוכמה. בדרך נס. למה? כדי שלא יראה את שלטון יהושע שניתן ממנו יהושע בפניו. ולכן סילק ממנו את החוכמה, שהוא כבר אינו יכול לצאת ולבוא. כך הוא מסביר, איני יכול לצאת ולבוא. פירוש, כי אין לי החוכמה, אני לא יכול ללמד. אבל זה הקלבוך הוא עשה לו כדי שלא ידאג. הלשון ידאג, אני מודאג מזה. למה לא כתב כדי שלא יסתער, כדי שלא יתעצב לי? מה זה לשון שידאג? ולכן בעזרת השם, אנחנו נמשיך לבאר את זה בשיעור הבא, בחלק השני. תודה לכם, נחזור בעזרת השם להמשיך את השיעור הזה, ולקשר אותו עם כל הפרשיות של וזאת הברכה. ולכן אני מאחל לכם, לכל עם ישראל, רק שמחות. טובות, בריאות איתנה ונהרה מעליה, לכל אדם ששומע אותנו, מכל האתר ואתר, היא רצון שהקדוש ברוך הוא ישכין בינינו אהבה ואחווה שלנו בריאות. אמן.